אומר את המילה בראשית, ואני אומר שהמילה בראשית זה גם תלוי במשיח. בכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, כל עשב השדה טרם יצמח, כי לא ימטיר השם אלוקים על הארץ. אז אומר רבן ישחי ששיח השדה שייך למשיח. יש עניין להאמין שיבוא משיח כל יום. אני מאמין אמונה שלמה שיכול לבוא משיח כל יום. מה בדיוק גדר האמונה הזאת? הרי מי שלא מאמין במשיח, הרמב״ם אומר שזה חיסרון, הוא נקרא אפיקורס. אני מפחד לצטט את הדבר הזה, כי אני כבר אומר על עצמי שאני אפיקורס במילים האלה, ואז אם כן אני לא יכול לדבר בפניכם, כי אפיקורס לא יכול לדבר בפני אנשים. אבל איך שלא יהיה, הרמב״ם אומר את זה, שמי שאינו מאמין בו ואינו מצפה לבואו גם כן יקרא בשם הזה. אז מה התועלת בזה שעכשיו אנחנו כל כך מצפים למשיח? מה זה כל כך עניין של אפיקורסות? למה זה אפיקורס? אתה יכול להגיד, אולי הוא לא כל כך צדיק שהוא מחכה לכבוד השם, אבל למה זה אפיקורסות כל כך? כי הוא לא מאמין שהשם ישלוט בעולם בפירוש, רק באיתקסיה, אז הוא נקרא אפיקורס, כי השם הוא כן ישלוט. עכשיו אדם נפל ברחוב, יכול להגיד, תשמע, זה פה שם קליפת בננה, אני צריך לבוא, מי שם את הקליפה הזאת, אני תוגר אותי מחר למחר. אם אתה בן אדם הבא, תבין מה שכאן, אותו ילד בן 3 או בן 5 שם כמו קליפת בננה פה, לא זה גרם לך, כי בעולם לא בגלל זה עשה לך שתיפול. כי אם לא תעשה עבירות, לא היית נופל. מה, בעולם הוא רשע? אומר רמב"ם, כל מי שאומר שהעולם הזה הוא במקרה, הרי זה מידת אכזריות. אז שואלים על הרמב"ם, מה האכזריות? אתה יכול להגיד, מקרה הוא אפיקורס, מה הוא אכזרי? תשובה, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא אכזרי. זה שהקדוש ברוך הוא הרי עושה את כל העולם, זה כולם יודעים. אם עכשיו אומר זה במקרה קרה, זה אומר מחמת סיבה זה קרה, אז בעולם כאילו נתן יד לסיבה. אז למה? למה אני אשם בזה שבלד ואתמול בלד בן 3 החליט לאכול פה בננה, אחרי זה ניפול מחר? למה? העולם האכזרי. אם אתה לא מאמין בזה, אתה כאילו אומר שהשם בחר לא מאכזרי. אז תגיד שההגדרה הנכונה היא כאילו היא מגיעה משום כך וכך ליפול, ולמה מגיע ליפול אם אפילו אני לא יודע, לא זוכר עבירה שעשיתי אתמול. אם האריז"ל אומר שכל כעס זה 150 תעניות. תענית זה צער, אז במקום הצער הזה שמו לך קליפת בננה, אתה לא יכול לצום יום שלם, שמו לך איזה, מה נפקא מינה. אחרי שאתה אומר שאתה מאמין שמגיע משיח, ומשיח עומד להגיע כל יום, ואתה מאמין שהוא יכול להגיע ברגע זה. אז מה כולל האמונה הזאת? אתה אומר ככה, עכשיו ויש בניו יורק אנשים כאלה שלא יודעים כלום מראשם ועד רגלם, בין יהודים בין גויים, בגויים כל שכן. יש מקומות כאלה שבכלל אפשר לדבר עליהם, יש עכשיו באיטליה מקומות שאפשר לדבר עליהם, צרפת. אז עכשיו אתה רוצה להגיד לי שביום אחד עכשיו יהיה רוח קודש כזה בעולם, שיראו את בית המקדש מכל העולם? וכל העולם משתעבד רק לרצון השם, אפילו הגויים האלה, פתאום כולם ישתעבדו, ישתקו, ואכן זה יהיה כך, לא יודעים בדיוק מתי, באיזה רגע, אבל זה עומד להיות כך. ואם אתה מאמין שזה יכול להיות כך, אז אתה עכשיו כרגע ברגע זה מאמין שצרפת, עם כל הקלקולים שלו, יכולה להיות השם אחד, ברגע זה. אז אם כל צרפת הגדולה, עם כל הגויים שבה, עם כל העבירות שבה, יכולה להיות השם אחד ברגע זה, אני הקטן, אני עדיין לא כמו צרפת, אני עדיין יותר טוב טיפה מצרפת. אם כל העולם יכול להשתנות בשנייה אחת, ולהיות מגדר של גוי, מגדר של רשע, לגדר של צדיק, והיה לת ערב יהיה אור. אם אתה אומר שאין לך חושך יותר פשוט מאשר הלילה, תשמע, הלילה זה חושך הכי פשוט. אתה אומר, אני נמצא בחושך. תאיר את עצמך, אבל הלילה, מה תאיר את הלילה? תאיר את הלילה, תביא את השמש בלילה, מה אתה אומר, מה אתה אומר לי? אבל והיה לת ערב יהיה אור. לעתיד לבוא כתוב, בערב יהיה שמש. תשמע, יהיה אור בלילה. אז אם אפשר להאיר את הלילה הזה, שאפשר להאיר אותו בשום פנים ואופן, כל שכן שאת החושך שלי, הקטן, בטח שאפשר להאיר אותו. אם אתה אומר שהלילה עצמו שהוא ג'ונגל לשלם, תלך עכשיו לג'ונגל בלילה, אתה לא רואה אפילו, אין אפשר להגיד כלום, עצום עיניים זה בדיוק כמו, ממש כמו לעצום עיניים. ואתה אומר, יהיה אור, כמו שהיה ביציאת מצרים, שמה של ליל פסח, בלילה של ליל פסח היה מאיר כמו הצהריים של תמוז? שמע, ליל פסח, אמצע הלילה, מאיר כמו צהריים של תמוז? לא צהריים של כסלב, שיש שם שמש, ככה, ככה. צהריים של תמוז זה שיא השמש. אם אתה מאמין ברגע זה שיכול להביא משיח כל רגע, אז משיח שלך הפרטי גם יכול לבוא. לכן אפילו אם אנחנו ברגע זה לא נוכל לדבר על משיח כללי, כי רק צדיק יכול לדבר על משיח כללי. זאת אומרת, יש לנו תמיד שני חלקים. יש עבודה פרטית ועבודה כללית. עבודה פרטית כל אחד יכול לעבוד, עבודה כללית רק צדיק יכול לעבוד. אם עכשיו אני שואל את עצמי האם אני יכול להאמין שאני צדיק, אם אתה מאמין במשיח, גם אתה צדיק. אם אתה אומר שאתה לא יכול להיות צדיק, אתה לא יכול להאמין במשיח. כי אם אתה לא יכול להיות צדיק, זה אומר שיש נתון מסוים שאפשר לבקוע אותו, אז כל שכן העולם כולו אפשר לבקוע אותו. זה כאן החשיבות להאמין במשיח, זה לא רק להאמין במשיח בנקודה של משיח, זה לא בועה. כי אם אני לא מאמין במשיח הכללי, גם במשיח של עצמי אני לא מאמין, אם כן אני אומר שיש מוסכמות שאני לא יכול להשתנות אלא רק במעשים ולא במחשבה. רצון זה מחייב להיות שאני מאמין שזה יכול להיות. ולהאמין שאני יכול להיות צדיק זה לא קל כל כך. יכול להאמין שאני לא יכנס מחר על הבן אדם? קשה להאמין זה. אני יכול להאמין עכשיו שאם אני אעבור ברחוב ומי שעכשיו יעליב אותי ויצא לי סתירה, לא אכפת לי מזה. אני לא מאמין שאני מסוגל לזה. אם אתה יכול להגיד שאני מאמין שלא ניתן לו סתירה בחזרה, זה אני כן יכול להאמין. או אני לא יצעק עליו, אני יכול להאמין לך. שלא אכפת לי, אני לא יכול להאמין לך. זה לא בתחום שלי כרגע. אם אני אאמין לזה, זה יעזור לי להאמין שגם עצמי יכול להשתנות. וזה הבדל גדול מאוד אם אדם מאמין שהוא יכול להשתנות או לא. כי אם הוא לא מאמין שהוא יכול להשתנות, הוא אכן לא ישתנה. כי הוא לא יכול ליצור דבר שהוא לא מאמין בו. זה הכוח של משיח.
כל ישראל יש להם חלק עולם הבא, שנאמר בהם כולם צדיקים. עולם ירשו ארץ נצר מתי, מעשה ידי להתפאר. Shalom.